לא משישריה, בכלל. נכון, אמרת מאמין בעצמי, כאילו מאמין בעצמי בנקודה הזאת? איך זה יכול לא להגיע לגאווה? זה תורה שלמה שרבנו דיבר על זה. בקי ברצון, בקי בשוב. אחד הפירושים של בקי ברצון בשוב, אז רבנו אומר, יש מטה, שלפעמים צריך לחוץ בקצה הזה ולפעמים בקצה הזה. פה לאט לאט צריך ללמוד מתי להשתמש בעצה שאני צריך לחזק את עצמי באמונה בעצמי. לא כל הזמן אנחנו צריכים... כשאדם מרגיש חלישות הדעת, שעץ הרע עכשיו מתקיף אותו, אז הוא צריך ללכת לצד הזה של להאמין בעצמך. אבל בזמנים שאדם במילא מרגיש טוב, עד רבה, עכשיו ברוך השם הולך לו טוב וזה, אז שלא, אל תתעסק על זה, הפוך. תראה את הצד של החסרון בך. ופה הנקודה העמוקה זה שבעצות, בכל העצות של רבנו, בפרט בעצה הזאת, אבל בכל העצות של רבנו, זה תמיד צריך לדעת מתי להשתמש בהם. זה לא שכל עצה תמיד צריך להשתמש בה. מדוע? כי מצבי הנפש של האדם משתנים. אז לכן רבנו אומר, אם אתה נמצא בעלייה, הפוך, תסתכל, עכשיו תעשה תשובה, תסתכל על החסרונות שלך, ואיפה אתה עדיין לא מתוקן. אם אתה נמצא בירידה, תסתכל על המעלות שלך. ואלו דברי אלוקים חיים. עוד הרב. העניין של ההשתמשות, העניין של לדעת איך להשתמש בעצות, זה נקודה מאוד מאוד חשובה. אפשר לראות את זה ממשל, ממשל גשמי, בעולם שלנו. אדם הולך בעלייה, אז הפעולה של השרירים היא פועלת באיזשהו אופן כדי להתגבר על קושי העלייה, נכון? כשאדם הולך בירידה, הגוף עכשיו צריך להגיב אחרת. אז לכן אם יבוא אדם וייתן עצות, עצה אחת, איך ללכת הכי נכון, זה יכול לתפוס לגבי אולי מישור, אבל זה לא... אתה מבין? בהשתנות המצבים משתנה גם אופי ההליכה. זה משל, בנמשל זה גם ככה ברוחניות. לכן העצות לפי המצב, העצות לפי המצב של האדם. אדם עכשיו, למשל, יש לו שמחה מאוד גדולה בלב. אז מה עכשיו, הוא יתחיל לחזק את עצמו בשמחה. סתם הוא יגיע לשיגעון. עוד יותר, שבירת הכלים בשמחה. אבל, אז לכן, הפוך, תעבוד על נקודת הצמצום. תחשוב עכשיו כמה שאתה רחוק מהשם, כמה עדיין אתה חסר. צמצם את הזה. האדם בעצבות, עכשיו הוא יתחיל לצמצם את עצמו בעצבות, הוא יורד מטה-מטה. הפוך. וזה, זה החוכמה של הצדיקים ידעו ללכת בה. ידעו ללכת. לכן רבנו אומר, מי שבקי ברצו, בקי בשוב, דרכי התשובה נפתחים לפניו. ויכול ללכת בדרכי התשובה. והבקיאות היא לדעת איך להשתמש בעצות. כי בשוב אמרת צריך להזיק את עצמי. מה? בשוב אמרת בנשמה. שוב זה ירידה. שוב זה ירידה. כן, למה אני צריך להזיק את עצמי? בירידה. בנקודות טובות. בנקודות טובות? בשמחה, כן. בכל מיני בחינות, זה תלוי לפי המצב, בכל מיני בחינות. אבל תמיד זה לראות את הטוב ולהתחזק מהטוב. מי שחשוב שרב עוד הרב, כתוב, אמרו בחזן, אל תאמין בעצמך עד יום מותך. מה התכוונו חזן ואיך זה מסתדר עם כל העניין הזה? כי הרבה פעמים יצא הרב, כתוב, מה אתה מאמין בעצמך? כתוב, אל תאמין בעצמך עד יום מותך. תראה, גם זה, גם מה שחזן אמרו, שחזן אמרו את זה, זה כמו העצות של, כמו שהעצות של בנו. כל עצה שצדיקים אמיתיים גילו לנו, צריך לדעת, היא נכונה למקום ולזמן, למצב המתאים שלה. אם אדם עכשיו, הנקודה של אל תאמין בעצמך, תדע לך, כל עוד אתה בעולם הזה, תמיד יש יצר הרע, ואפילו הצדיקים הכי גדולים יכולים להיכשל, חלילה. למה? כי יש מציאות של יצר הרע, בכל מקום, בכל מדרגה. אבל אם אנחנו נלך עם הנקודה הזאת, אל תאמין בעצמך עד יום מותך, בשעה שאני בגופו לא מאמין בעצמי, והיצר הרע אומר אין לך שום סיכוי, ואז אתה נזכר שחזל מחזקים את היצר הרע, זה נקרא להשתמש בעצה, בדעת של חזל, לא במקום הנכון. אז בגלל זה אני שאל. לכן צריך לדעת בכלליות, יש בזה הרבה בחינות פרטיות, אבל בכלליות יש מצבים שאדם הוא נמצא בעלייה רוחנית, יש מצבים שאדם נמצא בירידה. בעלייה יש לו גדלות, הרחבת הדעת, הרחבת הלב, הירידה, לעומת זה, זה הקטנות והצמצום. בכלליות גדולה מאוד, יש עצות שמתאימות לזמני עלייה, יש עצות שמתאימות לזמני הירידה. ואנחנו צריכים ללמוד איך להשתמש בעצות האלה בצורה נכונה.
כי למה? כי באמת, כשהאדם יודע להשתמש, תמיד זה יחבר אותו עם הקדוש ברוך הוא. ומי מי יכול להדריך אותנו על הדבר הזה? זה הצדיק. כל העניין של הצדיק, זה מה שאמרנו בהתחלה, למה רבינו אמר כל ההתחלות פעם היה מפסח שם מפורים? כי זה, הצדיק מלמד אותנו, קודם כל, מה העצות, זה שלב ראשון, ושלב שני זה איך להשתמש בהם נכון, בעצות. זה נקרא תשובה ותשובה על תשובה, השגה והשגה, השגה. לדעת להשתמש בעצות בצורה נכונה. הרב אומר להאמין בעצמו, הרב מתכוון להאמין בשם שיעזור אפילו לי במצב הזה, זה לא, זה אמונה בשם באמת, זה לא... זה אחד הבחינות העמוקות של זה, יש בזה גם כן הרבה צדדים לראות רגע, אבל בהחלט כן. הרב, יש השם יעשה לי סייעתא דשמיא אפילו שאני כמו שאני ו... כן, כן. וזה הנקודה שאמרנו פעם, שאחד הבחינות שרבנו אמר אין שום יוש בעולם, יש לזה באמת כמה פירושים. אמיתיים. שהקדוש ברוך הוא לא מתייאש מאיתנו. זה הכלל מאוד גדול. היום היה אצלי איזה יהודי שהוא לא בקיא בדתות וזה, הוא למד הרבה. לא, ברוך השם, לא בדרך של כפירה, דווקא בדרך של אמונה. הוא אומר, אני קורא ספרים, אני רק מתחזק באמונה. אני לא נחלש. הם רק מחזקים אותי. אז טוב, הוא בא לתשובה, אז הוא מברר מה שהוא מברר. אז הוא אמר לי שרואים את היסוד בדתות, הוא אמר גם בבודיזם, גם באסלאם וגם בנצרות, שזה כמעט מקיף היום את כל הדתות של העולם. הוא אומר, אתה רואה בשלושתם זה ההתייחסות לתורה, לעם ישראל ולמתן תורה, להר סיני, והיסוד שלהם זה שהקדוש ברוך הוא יתאכזב מאיתנו. ובכל אחד זה בלבוש אחר. הקדוש ברוך הוא יתאכזב מאיתנו, הוא באמת בחר, הנצרות ידוע, אבל מפורש אמור. הוא בחר בנו, אבל מה לעשות, יחזבנו אותו, ואז הוא החליט שהוא חייב לשנות זה, הוא חייב לשנות עם. ואז זה אומר, בחר את הנוצרים, זה אומר את האסלאם. המשוגע הזה, כן, זה מהברבנל, בוחר אותו מהברבנל. ישו עם הכל אין זה ייאוש. מי? ישו עם הכל אין זה ייאוש. כן, נכון. באמת, וזה חוזר הרבה פעמים בנקודה הזאת. אדם מאוד מאוד צריך לחזק את עצמו, באמת בנקודה הזאת, הקדוש ברוך הוא אף פעם לא מתיישב ממני. איך שאני וכמה שאני, אבל הקדוש ברוך הוא לא מתיישב ממני. זה צד אחד של נקודות טובות. צד נוסף זה, וזה באמת קשה, הלכה למעשה זה קשה, אבל לאט לאט אפשר לזכות לזה, לשמוח באמת בדברים הטובים שעשיתי. כל אחד. יש להם ערך. מה, שיש להם ערך, כן. לא פשוט. מה זאת אומרת, אני הניחתי היום תפילין, מה זה, פשוט להניח תפילין? זה לא דבר פשוט להניח תפילין. והגאון מבינה, אתם מכירים את זה. אמר אחד התלמידים שלו, אמר לו, שווה לאדם לבוא ל-80 שנה, לפעם אחת להניח תפילין, ושום מצווה יותר לא. זאת אומרת, כל ה-80 שנה שווה בשביל פעם אחת תפילין שהוא מניח. אנחנו מניחים כל יום תפילין ואנחנו לא יודעים להעריך את זה. זה אדם אמר ברכות השחר, קריאת שמע. זה רק קצת לראות באמת מה זה פועל. מה זה מצווה. זה מצווה של האדם היהודי. מצווה של האדם היהודי, אם היצר חייב היה להסתיר מאיתנו מה זה מצווה. אם היינו יודעים מה זה מצווה אחת, מצווה אחת אם היינו יודעים, היינו כל היום רק רצים ומחפשים מצוות. עוד שאלה אחרונה. יש את המדרגה השנייה לבין המדרגה השלישית שכבוד הרב דיבר, שבינם מתפלל לקדוש ברוך הוא, מגיע לתפלל לקדוש ברוך הוא ואומר, לא מגיע לי. אבל באמת לא מגיע לנו כבוד הרב, אז מה רבי זה? אנחנו מבקשים כאילו, בורא עולם לא חייב לנו הרי שום דבר. בורא עולם לא חייב לי כלום. לא חייב לנו כלום. לא, אבל תשים לב, הוא לא אמר שלא מגיע לי מצד זה. הוא אמר שלא מגיע לי מצד ההבנות שלי. זה אחרת. מה ההבדל? אנחנו מלא ההבנות. מה? אנחנו מלא ההבנות. לא. לחדד את זה, המדרגה השלישית שהוא בוטח בשם, שהוא יודע שהקדוש ברוך הוא ייתן לו מה שהוא צריך, והוא לא דואג מזה, זה... מצד זה שהוא אומר, אפילו אם יש לי אבונות, הקדוש ברוך הוא ייתן לי. למה? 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 לא בגלל שאני מגיע לי. למה? או שככה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, בזה שהוא זן ומפרנס לכל. מתנת חינם. הוא דואג במתנת חינם, בדיוק, במתנת חינם.
לא שאני בא ואני אומר, הקדוש ברוך הוא חייב לתת לי. לא, הוא לא חייב. אבל אני יודע ומאמין באמונה שלמה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם באופן כזה שהוא זן ומפרנס לכל. אבל זה המדרגה השלישית. המדרגה השנייה דואגת מהאבונות. אז איך מתגברים על השם? שהוא לא בא בטרוניה עם השם, גם כאילו מה שלא תעשה איתי אני מקבל באהבה. החזוני שאומר שהמדרגה הרביעית, שזה השלמות, זה שהוא יודע שמה שהקדוש ברוך הוא יעשה איתו, זה באמת בדיוק מה שצריך להיות, וזה הטוב השלם. לא מה שהוא רואה בעיניים. זה מאוד גבוה. זה מאוד... איך מתגברים על השנייה, כבוד הרב? סליחה, אני עדיין רוצה לדעת. על השנייה, איך אנחנו מתגברים על הדבר הזה? זה מעניין אותי. זה לא מה... איך אני מתגבר על העניין הזה? המדרגה השנייה זה... זה שאני אומר, יש לי עוונות, ריבונו של עולם, יש לי עוונות, אני יודע לא מגיע לי. בכל זאת, אני מבקש לך, תעזור לי, אני בטוח שאתה עושה את הטוב ביותר בשבילי. בכל זאת, תעזור לי, קשה לי. זה המעבר מהשנייה לשלישית, מה שאתה אמרת עכשיו. אוי, יש עוד הרבה עבודה. כמה מילים, מה זאת אומרת שאתה נמצא את עצמו ביד השם מתישהו, אני רואה שאין משהו אחר. אדם מרגיש כבר כל כך קרבה, כל כך השגחה, אחרי הרבה שנים של עבודה, זה לא... אבל יש הרבה מה שאדם מגיע למצב שהוא מרגיש, מרוסק לחלוטין, אין משהו אחר. אחד יום בשיעור, הרב אמר... על מדרגה רביעית אתה מדבר? הרב אמר ש... אם אתה איזה מדרגה שנייה, הרב אמר שאדם מגיע למצב שהוא מרוסק לחלוטין, אין לו כבר כלום. שאדם יגיד לקדוש ברוך הוא בעולם, אני כבר לא שווה בעולם, זה כלום. אני מוסר את עצמי בידיים שלך, אני... כמו שהרב סיפר עכשיו על היהודי. לא, לא. המדרגה הרביעית שדיברנו זה משהו אחר. זה עניין אחר, לא. זה לא כך. המדרגה הרביעית זה שאדם כבר כל כך עם השנים למד כל כך הרבה פעמים שהקדוש ברוך הוא לא עוזב אותו. הוא תמיד נמצא איתו. תמיד הכל מתהפך לתודעה. פעם רבי יעקב מהשכטר אמר שאחד מלימודי הביטחון שאדם מסתכל כמה פעמים בעבר שלו, כמה פעמים הוא דאג, אם זה מפרנסה, אם זה מה קורה בבית, אם זה מצד בריאות, תספור כמה פעמים, אנחנו לא יכולים, אבל תנסה לספור כמה פעמים דאגת, ותראה עכשיו מכל הפעמים שדאגת, תראה מה קרה. אתה יודע מה אדם יראה? איך כל החיים שלו זה ממש מסכת אחת של ניסים. אנשים, ולא שמים לב לזה. אדם בדאגה מאוד גדולה, כל מיני עניינים, מה יהיה? ואנחנו לא שמים לב אחר כבר... מדלגים על הדאגה הזאת, הכל פשוט מתבטל, עבר, ממשיכים כבר הלאה. זוכרים את כל זה, שמתבוננים אחורני, פתאום אדם יראה, מה זה, הקדוש ברוך הוא ממש מלווה אותי יד ביד כל ימי חיי, כל הזמן הוא מלווה אותי בדבר הזה. ואז כשאדם מתחיל להיכנס בזה, להפנים את זה לתוכו, והאדם, זה מבטל את כל הדאגה מהאדם. כי האדם אומר, רגע, הרי אני אלף פעמים דאגתי, וראיתי ששום דבר לא יצא בכלל מהבעיה הזאת, ממה שדאגתי. אז ממה דאגתי? מדמיון. אפילו, כמה פעמים ראינו שאדם ממש מגיע בכל מיני מצבים, נראה לו זהו, הבעיה נפטרת, זה פלא גדול, אדם לא שם לב אפילו איך הבעיה נפטרה, והוא כבר ממשיך הלאה. הוא לא רואה, נעלמים מהעיניים שלו, הניסים שנעשו. ולהגיד שם. אז זה רבי יעקב שכטר פעם כתב, מה שאדם מתבונן כמה פעמים הוא דאג, וזה היה לחינם. איך הכל מסתדר. אז על ידי ההתבוננות הזאת אנחנו מתחילים להתחבר. מתחילים להפנים את זה לתוך הלב. זה מה שאומר הבן של הרמב״ם, יש מדרגה שאדם כבר מפנים ומבין, זה המציאות שהקדוש ברוך הוא כבר לא עוזב אותנו. זה המציאות האמיתית. הפוך, מה שאני דואג, זה בגלל דמיון. מצד המציאות האמיתית, אין לי מה לדאוג. יהיה א', ב', ג', ד', מה שלא יהיה, זה בדיוק ההשגחה של השם, זה בדיוק מה שהשם רוצה, וזה הכי טוב. וכבר אני רואה את זה למפרע, כמה פעמים הייתי בטוח שיש פה בעיה מאוד מאוד גדולה, ומה שהיה נדמה לי שזה הבעיה הגדולה, זה בעצם מוליד עכשיו דבר עצום ונפלא ונורא מאוד. רק הייתי צריך לא לדאוג, רק הייתי צריך לקחת את האוויר. אבל אי אפשר בבת אחת לקנות את זה. פעמים, אבל תרדה של האדם, לא, עדיין שיש פעמים שגם שהוא לא יכול לעשות כלום ובאמת צריך, הוא לא מצליח כאילו לקבל את המציאות איך שהיא, אבל הרבה פעמים תרדה של האדם שהוא לא יודע מה שמצפה ממנו, הוא השם רוצה ממנו, השתדלות או לא. אין לו אפילו כבר בעיה, לא משנה לו מה, אם לקבל את המציאות, או שלפעמים הוא, אולי השם רוצה ממני שאני אעשה פה משהו, זה התרדה של האדם. כן, זה נכון.
באמת, אצל צדיקים מאוד גדולים, הם ידעו לבטל גם את זה. אז אנחנו עדיין לא במדרגה, ודאי שאנחנו במדרגה. לא, אני, כאילו... מאיך הם ידעו לבטל את זה? הם ידעו מה שהם רוצה? גם אם הם לא ידעו, גם אם לא ידעו, גם אם לא היו מוטרדים. למה? זה מה שרבנו מרמז. הייתי, והיה מנהגי להשליך את כל מעשיי וכל מחשבותיי על הקדוש ברוך הוא, ואחר כך לא הייתי מוטרד כלל בכלל. מה שיהיה לי. זה עוד איזה, גם בזה, גם ברוחניות. ואם הוא לא עמד בה... זה לא פשוט להגיע לזה, כן? זה לא פשוט להגיע לזה. כי באיזשהו מקום... לא, כאילו איך זה עזר להם? אני אמרה ו... הבירור בנקודה הזאת, שהצדיק מזהה בתוך הנשמה שלו, בתוך הפנימיות שלו, שבאמת הוא רוצה לעשות את רצון השם. אין לו פה... הוא בכלל, ואם יש לו ספק, מיד הוא אומר לקדוש ברוך הוא. אתה יודע, מה אני רוצה עכשיו? אני רוצה שטות, אני רוצה עבר, בוודאי שאני מוכן עכשיו למות בשבילך, אני מוכן למסור את הנפש בכל דרך שאתה רוצה, רק בשבילך. ברגע שהוא יודע את זה, ומגלה את דעתו, והיום כבר, אחר כך הוא כבר לא מוטרד, מה יהיה? אבל אתה גילוי דעת, רבן אומר בתורה א', שיצא רבה במצוות. אז מי הוא בא במצוות? לאדם שרוצה לעשות מצוות, רק הוא בא לו עם עבירה בדרך מצווה. למה הוא בא במצווה? כי האדם הזה רוצה לעשות מצוות. אם ברגע שאדם מתבלבל בנקודה הזאת, הצדיקים ברגע שהם מתבלבלים, זה הבחינה של התם. מה הוא עושה? את הבלבול הזה הופך לתפילה. הוא מספר לקדוש ברוך הוא, אתה יודע, אני מבולבל. אני לא יודע אם אתה רוצה א', אני לא יודע אם אתה רוצה ב'. מה אני רוצה? אני רוצה לעשות את רצונך. ולא יהיה תרוד. לא אכפת לו, אם הוא יתפלל ובאמת, ובאמת שאצלו... וזה הביטחון, זה המדרגה הרביעית. שברגע שהוא התפלל וגילה את דעתו, והוא יודע שבפנימיות הנשמה שלו, והוא מגלה את זה, זה רצון השם, הוא כבר לא מוטרד. ויש שיחה, אני זוכר ששמעתי את זה לפני הרבה שנים בברסלב, זה כתוב באיזשהו מקום, ולא לא רבנו ולא רבי נתן, זה אחד התלמידים המאוחרים, שאמר, למה כשאדם מתפלל שלא יהיה מוטרד, מכיוון שברגע שהוא התפלל על הדבר, התפילה עצמה מגלה שהוא באמת רוצה לעשות רצון השם, מוציאה את זה מן הכוח אל הפועל, ואחר כך מה שלא יהיה, זה בדיוק מה ששם רוצה. זה גם, הנקודה זה גם להבין איזושהי נקודה עמוקה בעניין התפילה. בהרבה מקומות של ספקות, במקומות שאנחנו לא יודעים בדיוק איפה האמת, באותו רגע שאנחנו מתפללים, באותו רגע זה מגלה שאנחנו נמצאים בנקודת האמת. ברוחניות, התפילה עצמה מגלה שזה האמת. באיזה עניין, שבוע שעבר קצת דיברנו על זה בהקשר אחר, זה שיש הרבה ספקות בעניין ירידה. עניין? שאדם נמצא בירידה רוחנית, והוא מגיע למקום לא טוב. אז עכשיו יש לו ספק, רגע, זה אונס, שאלתי שכתוב בספרים שיש כאלה ירידות שהם אונס. זה רצון, אני אשם בזה, אולי לא אני אשם בזה, אולי חבר שלי אשם בזה, לא יודע. הוא מתחיל להתבלבל בזה. באותו רגע שאדם נמצא בירידה, והוא צועק לחדוש ברוך, אני לא רוצה את הירידה. אני רוצה באמת להתקרב אליך ולעשות את רצונך. באותו רגע שהוא אמר את הדיבורים האלה, אומר רבי צדוק, זה שדיברת את הדיבורים האלה, זה מגלה שהמצב שלך זה אונס, וזה רצון השם. זה עצמו. התפילה תמיד מוציאה את הדברים מן הכוח אל הפועל לצד הקדושה. איפה שאדם נמצא? עכשיו אתה מעולה, אתה לא יודע, א' אמת, ב' אמת, תדבר על זה, שזה הכוח של התם. הכוח של התם היה שאת כל הבלבולים שהחכם נכנס, התם ידע להפוך את הכל לתפילה, והתפילה תמיד הייתה מבררת את זה לצד הקדושה. וזה באמת, זה ההצעה בעולם הזה. כי העולם הזה כל הזמן מבלבל. והבן אומר, אפילו צדיקים יכולים להתבלבל, בגלל הקליפות, יש כאלה, בכלל בדור שלנו, זה רוחות שדים ולילים, הכל מסתובב פה. באמת, בגלל התאומה, זה הכל. ואי אפשר לפלס את הדרך רק על ידי הדיבורים עם השם. להתרגל לדברים הקדש ברוך הוא. זה עצמו מברר את האמת. לא אהב, כאילו, יש נגיד אדם שהנטייה שלו, כאילו אולי מצד מידות רעות נגיד, אבל... סתם, פעם הרב אמר לי על בירור הזאת בתור הקו ב' ואז כאן אמר, ואז פעם מגינם, שיש שם, זה אותו עקרון, מה שהרב אמר, שיש שם התפילה במשנה, שאדם לא יודע לפעמים להפעיל, אז הוא דקדושה, לא להפעיל, ואז הוא... זה רבי נתן מדייק, אתה יודע מה הוא מקשה לה... למה צריך במשנה תפילה? הרב אמר, כאילו, אני אומר מה שהרב אמר לי, ואז כאילו, ככה מבררים מתי להפעיל את הזאת ומתי לא. לפעמים אדם נגיד, זה קורה מלא פעמים, נגיד, שאלה פתאום אדם נגיד צריך לבטל תורה, או כל מיני כאלו דברים, מצד חסד.
עכשיו אדם מצד עצמו באמת שאין לו שום, כאילו אם באמת הוא יודע שזה רצון השם, אין לו שום, כאילו באמת הוא יודע בוודאות, הוא יעשה את זה גם בשמחה. אבל הנטייה שלו לפעמים זה אנוכיות וזה, הוא יראה בטבעיות, אם הוא לא יחשוב על הדבר מהר מדי, הוא יוצא מהפה, בדרך כלל לא, בדרך כלל. והוא הולך עם תפילה עכשיו, מה אם הוא יכול להיות הרבה פעמים גם נזקים, אתה יודע, אנחנו רואים הרבה צדקים שהלכו במסירות נגיד אפילו רבנו על ארץ ישראל, כאילו אם מסתכלים על החיצוניות, המניעות שהיו כאילו, על פי טבע איך אפשר להחליט כזה דבר לנסוע, שאשתו אומרת לו ככה וכולם בוכות, והוא התחיל להגיד להם מה תעבדי פה ואת תעבדי פה. רבנו זכה על זה ממש, הוא זכה ככה למסור את הנפש. מה השאלה הזו? לא, השאלה כאילו, לפעמים אדם רואה, הוא לא יודע באמת אם הוא עשה את בסופו של דבר את הדבר הנכון או לא, אבל נגרם מזה כאילו ככה על פי חיצוניות, הוא רואה יכול להיות שגם נגרמים מזה הרבה נזקים. לפעמים יכול להיות שהוא יענה למישהו, הוא לא יודע, לדעתו הוא צודק, אבל בוא נגיד ככה מישהו נפגע או כזה דבר, או העיר למישהו וזה. באמת שלא אכפת לו רצון השם, רצון השם הוא לא ידבר בכלל, יהיה בתעני דיבור, אולי הוא כן צריך לדבר, אולי הוא לא צריך לדבר. כל מיני דברים, אפילו שנגרם כאלו נזקים. זה נדבר מפעם לפעם, מה הכוונה? אין אדם עומד על דברי תורה אלא אם כן נכשל בהם. במכשלה הזאת תחת ידיך. באמת, באמת, אי אפשר שלא להיכשל. אי אפשר שלא להיכשל. ולפעמים אנחנו פוגעים בדרך. ברגע, וזה כלל גדול, הרוחניות זה לא כמו הגשמיות. זה חוקים, זה מהלכים אחרים. אפילו, עכשיו היה מקרה וטעינו בזה. והרבה פעמים נכון להיות שאנחנו טועים בזה. ופשוט אנחנו טועים גם. לא תמיד, אבל ודאי יש טעויות. ברגע שאדם עושה תשובה, או אפילו לא יודע אם צריך לעשות תשובה, יכול להיות שאפילו יש לו ספק. אבל הוא אומר לקדוש ברוך הוא, הוא מגלה את דעתו, אני באמת רוצה לעשות לך נחת רוח. אני לא יודע. אני לא יודע אם אני צריך לעשות א' או ב'. אחרי שהוא עושה, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אני לא יודע באמת אם הייתי צריך לעשות א' או ב'. יש לי ספקות. אתה דיברת, אתה מדבר עם הקדוש ברוך הוא, לפני, אחרי, ואתה מגלה את דעתך שאתה רוצה לעשות לו נחת רוח, כך, כך. גם אם טעית וגם אם פגעת, מיד אתה מתקן. זה מתקן את זה. איך התפילה הופכת את זה שזה יהיה בדרך של תיקון. התפילה מתקנת גם בן אדם לחברו. ודאי. אם תגיד צריך אבל לבקש לפעמים מחילה, אין לכם נעמי. אנחנו נתפלל, ואז השם יאיר בדעתנו מתי צריך לבקש, מתי שלא צריך לבקש. לכן, תמיד בבוסר היום אומרים, תפילה, יש מחלוקת, זה מצווה דאורייתא דרבנן. אצל יהודי, התפילה זה מקל הליכה. תמיד זה היה יסוד בזה. כי ברגע שאנחנו מדברים על הקדוש ברוך הוא, ובפרט שזה בא באמת מתוך נקודה אמיתית, ורצונות אמיתית, ואצל הצדיק ברוך השם זה ככה. אז אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, אני לא יודע, אני בספקות, אני מבולבל, אבל באמת, באמת, אני עכשיו רוצה לעשות לך נחת רוח. מה שאתה רוצה אני אעשה. גם אם טעינו, או גם אם נטעה, זה כבר מתקן את זה. זה הנקודה ברוחניות. ברוחניות, זה לא כמו בגשמיות. אם עמסת את הצינור בצורה הנכונה לצינור מתחתיו, אתה צריך לעבוד פה צינורות, אם חיברת נכון, חובר, אם לא, אז לא. ברוחניות זה לא ככה. ברוחניות, ברגע שאתה מדבר עם הקדוש ברוך הוא, מיד אתה משנה את כל הצינורות שיהיו מתוקנים. חיברת אותו למקום הכי לא נכון. דיברת עם הקדוש ברוך הוא, מיד הפכת את כל זה לדרך של תיקון. זה חוקים אחרים. הרב, יש לי מחמאה, אבל לא בשבילך. יש לך את התלמידים הכי אמיתיים וצדיקים שבדו. אולי זה מעיד עליך. קבר של צדיק מותר לכהנים ללכת. זה משהו מאוד. אמרת על מה ש... כן, שאפשר ללכת. הרב, שלום קריך את זה. שלום תמי בואי. קבר של צדיק מותר לכהנים. אליהו נביא, הרב פנחס אלעזר, פנחס בן אהרון הכהן, שמספר עליו שמתי הוא היה אצל נטמא לכהן. לא נטמא לכהן, אצל רבי עקיבא. בואו נעסוק בקבורתו של רבי עקיבא. אליהו הנביא, בעל התלמידה של רבי עקיבא, אמר לו בואו נעסוק בקבורתו. לפי הדעה שהוא כהן. כן, לפי הדעה שהוא כהן. כהן, פנחס, כאילו. יש כאלה שמביאים מפה ראייה באמת, שזה אחד הראיות, אבל לא כולם מסכימים שזה ראייה. כי א', אליהו הנביא לא ודאי שהוא כהן. למה כתוב הרב שפנחס? זה דעה, בסדר, אמרתי. אמרתי שיש כאלה שאומרים את זה. משהו לא אותו אחד כאילו? מה? לא אותו פנחס? כן. בפשטות,
כן, זה מה זה, זה בוודאי לא פשוט. זה כמה מאות שנים היה בן פנחס לאליהו. כן. זה לא פשוט, זה צריך להבין בכלל את המהלך הזה. בפשטות, גם לפי מה שרבנו הרי כותב בשאר הגלגולים, אז אליהו הנביא קיבל את נשמת פנחס. זה יותר הפשט בשאר הגלגולים מאשר זה. שפנחס הוא אליהו? למרות שלא פשוט. פנחס הוא אליהו, כן. אבל כשאתה אומר פנחס אליהו, זה לא בהכרח שזה היה בגלגול, באותו גלגול. אלא כשאליהו באמת פנחס, הרי יש גם מקום שמייחסים את זה לקבר של פנחס. פעם היינו הולכים לשם. זה בפארווי, בעוורתה. איפה אלעזר ואיתמר? בעוורתה. לא באותו כפר. כן, באותו כפר. זה מאוד קרוב לאיתמר. ו-70 מזקנים גם, כתוב במפה. זה מאוד קרוב לאיתמר. ממש 50 מטר, קצת יותר מאיתמר. עמק המחמטת. מה? עמק המחמטת. ביהושע, מה שנקרא עמק המחמטת. כל השדה הענק שם, כל העמק. זה נקרא עמק המחמטת, גם במפה כתוב, מה שמופיע ביושב. הרב עמוס קילי, זה משהו מעשה שזה מדריך טיולים אחד, לא שומע את רוב מצוות, אז הוא לקח את התיירים לאיזה מקום, אז אמרו לו מי קבור כאן, אמר להם זה שמואל. אז למחרת הלכו עוד סיבוב, פנו רואים עוד קבר, עוד איזה קבר, אז שאלו אותו מי קבור כאן, אמר להם זה גם שמואל, אמרו לו מה יש לך? אתמול היה שמואל, אמר להם לא, אתמול זה היה שמואל א', פה זה שמואל ב'. אבא, וגם מבחינה גשמית, לא כשחייה שמוני אומר רמב"ם מיוצא מצרים היה. מבחינת שנים זה לא היה. אני לא אמרתי שזה לא אפשרי. לא אמרתי שזה לא אפשרי. בסדר, לא רשו כרגע. יש דעה כזאת, יש דעה כזאת. אז זה, וגם, גם אם אנחנו יכולים עכשיו ללמוד דינים של כהונה מאליהו הנביא, גם אם נגיד שזה באמת נמחס. עכשיו, בהכרח שאליהו הנביא מחויב בכל המצוות, בדיוק כמו שבחייו, גם אם הוא כהן, גם על הצד שהוא כהן. בסדר, אבל אין לכם, זה מחלוקת. באמת יש ככה ויש ככה, יש דעה כזאת, יש דעה כזאת.